السلام عليكم، في تحشون ישיבת מליאה 224 נוכחים כל חברי המועצה. בסמילה, נתחיל את הישיבה. יחד זו אני רוצה להשתתף בצערך האחרון ונדון עמי כג'ו חמדנת אהלו יש בשיסמכו מסגה חמי אומר יאוג'רה qinuta וג'רה סדר יומר איוש ועדות חיר במועצה המקומית. יש ועדות סטטוטוריות שהן חובה ויש ועדות בחירה. רשות הרשימה פשפזרחה קיבלו מהמנכ"ל, קיבלתם רשימות איך ההרכב מתקיים. נעבור ועדה חצי רצונות מה יחששו, נעשה איוש של הוועדות ונצא לדרך אינשאללה. שירות של הקרנות שלו על הלוח, על המחשב, על המסך. הטבלה. זה הסכום שנתיים הוא עוקב פה, צריך לשבת בצד הזה. לא, הוא כפעל, אתה לא יכול להגדיר? לא. בסדר. אם אין החלטת מועצה אי אפשר לצלם את זה. בינתיים כי לא החלטנו לצלם ישיבות. כי יש לנו מצלמות פה, אנחנו יכולים להפעיל, אז לא הפעלנו אותם כי אין החלטה. רק על ההקלטה חובה יש, על צילום צריך ישיבה ודיון והחלטה. אי אפשר לעשות צילום. סדר יום תענה את זה, כדי להחליט שמצלמים סדר יום ואנחנו צריכים לעלות. אני מניח שכן, כמובן פעולה בצורה מסודרת, פנייה חפכני, ואחרי זה באחד הישיבות הקרבות נאשר, יש מצלמות מוכנות, אנחנו לא מפעילים אותן. אז יש בעיה, יש התנגדות שנצלם? יש התנגדות מבחינתי אין, בס לא בצורה כזאת התקלות נאצ'יק. אפשר לבקש קודם, להגיד אנחנו רוצים לצלם, נגיד לכם יש מצלמה, מה רוש חגתת מולגן, ונפעיל את זה בצורה מסודרת, זה יהיה משודר ומוקלט למועצה וגם לכלל הציבור אחרי זה. זאת הכוונה. אין בעיה, אנחנו נעשה את זה, שנסכם היום שאנחנו רוצים להקליט, מהישיבה הבאה אנחנו נשאר כל מה שיש, אנחנו נקליט, וכמו שיורד הקלטה קולית, ירד גם הקלטה מצולמת, אין שום בעיה, בס עושים את זה בצורה מסודרת. בכוונה אנחנו לא הפעלנו שום דבר חוץ מהקלטות, כי מצלמות פה בשביל החירום ובשביל הזום יש הכל, אז אני מבקש לא לצלם כרגע. אוקיי, יאפר ועדר זה ועדת הנהלה. בדרך כלל ועדת הנהלה רואה זה הוועדה שמורכבת מהקואליציה שנמצאת בתוך המועצה, וכל אחד גם אם הוא לא בקואליציה ורוצה להיות בוועדת הנהלה, אנחנו אף פעם לא חיפשנו בדקויות פעמיה, כל מי שהוא חבר מועצה יכול להיות בוועדת הנהלה. אם אין התנגדות וכולם רוצים או מישהו לא רוצה, בואו נתקדם לפי זה. יש את ועדת הנהלה מורה, עוד לא החלטנו אם כן להיכנס או לא להיכנס, אז אנחנו מבקשים לדחות את זה לדיון. כן. תראי על אותו דבר, יש הגבלות לפי מה שהבנתי, קראתי. מה מסתכלים על זה הרצוני? במיוחד אתם... אתה לא יכול... بعد المباراة المواعيد تجيب اللي تعمل في حالته عاد يكون موجود במיוחד החדשים במדינה ועדת הנהלה בלי שום קשר אם אתם אופוזיציה, קואליציה, לא ניכנס לדקויות בשמעתנו רעהו. זו ההמלצה שלי מניסיון, זה חשוב מאוד כל חבר מועצה, אם באמת אתם רוצים להשפיע ולקדם דברים, זה הלב, זה שם מתבשל הכל, תקציב הרי, תוכניות שנתיות, הכל זה בוועדת הנהלה. זאת אומרת, כשאנחנו מגיעים לתקציב, ישיבת תקציב, הכל מוגמר, הכל כעיקרון, אז פה אתה יכול להתווכח, נזיז קצת בתקציב פה, נזיז קצת שם. אבל בשביל עצמה זה בוועדת הנהלה, אתם תשמעו אותה מנהלי מחלקות, שנתיות, בתקציב גם מאיפה זה מגיע, לאיפה זה הולך, אפשר להזיז הרבה דברים שם בוועדת הנהלה.
אני כחבר מועצה שרוצה להיות מעורב ולקדם דברים, אני ממליץ חשוב מאוד שיהיו בוועדת הנהלה יעני. נשקול את זה. בסדר. אז כרגע מי שנמצא חבר בוועדת הנהלה זה אני, אהרון, אדם ומוניר. והאופציה פתוח לכל הדיונים, שתרצו להצטרף, אין שום בעיה. ועדת מל"ח לשעת חירום, משק לשעת חירום, זה מחויב כל חברי המליאה שותפים, אם אין התנגדות. אוקיי. אז הוחלט פה, פש גם מבחינתך אין התנגדות, נכון? אוקיי. אז חברי ועדת מל"ח, משק לשעת חירום, כל חברי המליאה שותפים. ועדה לאיכות הסביבה, גם זה ועדה סטטוטורית. 4 חברי מליאה חייבים להיות בוועדה, ואחרי זה יש פונקציות אחרות של איכות הסביבה, ועוד 2 נציגי ציבור. ופה את מי אתם רוצים להוסיף? עלי ונאל. עלי. אוקיי. אדם עדנאן, ומי עוד רוצה להיות? איכות סביבה. אהרון, אוקיי. מוועדה מחת יושב ראש נשיאות פיים. או נשאיר את זה שתבחרו אחרי זה. אם לפי מה שהבנתי, אין מי שבוחר את היושב ראש של הוועדה, זה חברי הוועדה עצמם. לא, זה המליאה צריכה לעמוד. זה המליאה. אז אני לא יודע אם זה תחליטו אם אתם מישהו רוצה להיות יושב ראש ועדה, אם לא, תשאירו את זה לדיון הבא. אני כאן. אתה? בסדר. אז חתוכה עלי יושב ראש. דרך אגב, יש גם נציגי ציבור בוועדה. אתם יכולים לאחד להביא נציג ציבור. גם נציגי ציבור, כהחלטה של המועצה, אני רוצה שנקיים הצבעה, שנציגי ציבור גם של כל הוועדות נשבת בדיון הבא. אם צריך להצביע, נצביע. אני בעד שנדחה את השיבוץ לנציגי ציבור לדיון הבא. אם אין התנגדות. קודם כל אפשר לעשות את זה. אם ככה לא הייתה כוונה, הרי אין שמות כרגע. בסדר גמור. אין בעיה. אז בואו נצביע, אנחנו נביא את השמות שלנו לוועדות. אין בעיה לדחות את זה, לא צריך שזה עם כל ה... ועדת ביקורת. ועדת ביקורתים, ססקסט, מי יושב ראש מכם? יש יושב ראש, בהנחה שאנחנו קובעים פה שוועדת ביקורת זה 3 חברים. לא צריך לעשות 3. מה שהצענו. יושב ראש, אני... חד שלישי בוגע מוניר. كولتوال ها؟ ولا منير اسم شيء مثاله بعد الكولتوال شلون؟ اسم شيء مثاله إذا نسيت طبعا. אהרון, תשאיר את זה. נרצ'יק. ועדת הנחות, 2 חברי מועצה, גזבר, מנהל רווחה ויועץ משפטי. הנחות מתכנסת צדדי. ועלי. 1. לא, 1 זה ו1 זה. 2 אי אפשר. מה זאת אומרת? אפשר? יפסי יגיב בסרותו, רק כי צריך לייצג את מכלול בסדר, זה סיעה, וזה סיעה זה כאלה. בסדר. נו, ויש עוד 2 סיעות. בסדר. שהתשע כן, שלו זה מיוצג. בוא נצביע, בוא נצביע. בוא נגדיל. לא ועדה וلا הנחות זה כאלה, לפי דעת, אדם אם אני טועה, תתקן אותי, רשום 2 נציגות לסיעות, אין פה כרגע הגדרה קואליציה, אופוזיציה. ده شاب شاب לא משהו לוקח טראומה. יש פה 4 סיעות, 4 סיעות של... אתם רוצים שנגדיל ל4? תגדילו ל4, בסדר. נהיה נציג מכל סיעה. נגדיל ל5, למה ל4? 4 זה 4 איזוגיין והיא. לא, יש עוד 3. יש עוד 3 בעלי תפקידים. זה לא רק חברי מועצה שם. למה הם מחליטים? הם גם מצביעים בוועדת. חברים, כן. בסדר, אז אנחנו צריכים לקבוע פה שאנחנו נצביע
יעשו מה שאנחנו עושים. זה כבר תנהלו מה אתם שהם בוועדת הנחות. כן. חטא יושב ראש. זה נבחרנו. זה נבחרנו. ועדת הנחות יושב ראש כאשר... רגע, עוד לא... אנחנו לכל סיעה ניתן נציג אחד. נגדיל משתיים משתי חברים לארבע. שיהיה 3 חברים. שיהיה, אז העיקר שהוועדה יעבוד. כל ועדה... הוא באפאיר, הוא נראה חרחשי. הוא יכול להכניס חשי 3. הוא. זה מה שהבנתי, שווה. אני לא יודע למה אתם מגבילים. אנחנו אתם רוצים להיכנס, זה אחלה רע. יחד עם אדם ושלושתם ייכנסו. אחר כך תכניסו את מי שאתם רוצים. אתם רוצים להגדיל לי 7, 8, 9, אין בעיה. בסדר? הבנתם? אני רוצה 3 איתי פה. אתם רוצים 5, אני רוצה 5 איתי פה. אני מחליט מה שקורה פה בוועדה שלי. תשתי, אני רוצה סתם. יאר, לא, בדיוק תסתכל. מה ששמעת. לא, רוצה סתם, בוא תסביר לי, שאני אבין. شركة كيف صوت الربايع بعدها 5 كستمار 5 تكيو بس كل ساعة يخلص 2 زي ما شي أخوك אומר כל ועדה אני יכול להכניס 2, נאצ'יק יכול להכניס 3 אתה רוצה להכניס 3, תכניס ועדת הנחות פש יש... לא משנה איזה ועדה, זה לא משנה לי יש ועדות שהחוק אומר לנו תלוי הרכב. בוועדת ההנחות, ועדת ההנחות מורכבת 3 אנשי מקצוע, גזבר, יועמ"ש ומנהלת רווחה. אנחנו הצענו שמעבר ל6 יש להם זכות הצבעה לכל עניין ודבר, נוסיף 2 חברים. בדיוק, אני לא רוצה שיהיה להם זכות הצבעה, זה מה שאני אומר. אתה לא יכול למנוע את זה. אני לא רוצה שיהיה להם זכות הצבעה. בסדר שיהיה להם זכות הצבעה, מיעוט, לא רוב. אני מחליט, החברים שלי מחליטים למי לתת הנחות. לא יועמ"ש ולא אף אחד. זה כבר צריך חוות זה דעת. כבר אני לא יודע. זה מה שאני אומר. ועדה לא בובות. ועדה צריכה להחליט למי לתת הנחות. אם אני אסתדר עם היועמ"ש, לא יודע מי נמצא שם, אין לי שום בעיה. אם הם מסכימים למי אני אומר לתת הנחות. לא כל אחד שאתם תעלו, תיתנו לו הנחות. לא יהיו קומבינות. חלאס, גמרנו. יש לי שאלה מאוד פשוטה. ועדת הנחות, מה שהחוק אומר, 2 חברי מועצה, גזבר, מנהלת מחלקת רווחה ויועץ משפטי. ואמרנו שהחוק אומר ייצוג סיעתי, בסדר? אוקיי. אם יצאת מנקודת הנחה שאנחנו אופוזיציה, אז אתה יצאת מנקודת הנחה כזאת זה כלי. לא, אני לא יצאתי. אז אני אומר, יש שם, אפשר לשבת 2 חברי מועצה. אוקיי. בואו נעשה הצבעה, את מי שרצים. מקובל? גם ככה זה עובד, לא, ככה זה למה עובד. לשבת 2, זה מה שאני אומר. ו3 יחליטו כאילו במקום... لا بس للجيك קודם כל זה לקחו 2. للجيك לא הייתי 3 אנשי מקצוע ו2 חברי מועצה. יופי, אז לא, אין פה התנגדות שאתה ופש תשבו שם. אז פש מציע עוד חבר מועצה. לא, פש לא הציע שנוסיף עוד חבר מועצה, זה כן הציע שנוסיף עוד 2. אז אני אומר, לא נוסיף עוד 2. נלך כמו שזה הוחלט, 2 חברי מועצה, מישהו שם זה פש, ועלי. למה אתה לא קורא את כל הפסקי ההוראה מי צריך להיות חבר בוועדת הנחות? לא תקרא, כתוב בדף שקיבלת אותו. חבר מועצה 2. איו, כתוב, איך מפוצל? גזבר, לפי סיעות, ייצוג סיעות. אחד מהם לפחות בסיעה שאינה מיוצגת בוועדת הנהלה, אם הסיעות כולן מיוצגות בוועדה. הנהלה יהיה חבר אחד לפחות שאינו חבר בוועדת הנהלה, הגזבר וכל הדברים האחרים. בסדר, אז אנחנו לא בוועדת הנהלה זה כן. אוקיי. כרגע אנחנו לא בוועדת הנהלה. אז תחליטו שתהיו בהנהלה. אז אין שום בעיה. סליחה, אתה מפרש את החוק או מה שאתה רוצה. אני לא מפרש, יש יועץ משפטי שייתן תשובה. מה שהוא ייתן תשובה מקובל עליי. בדיוק. אם הוא נותן תשובה עכשיו, מקובל. אם לא, נתחיל את זה גם לדיון הבא. חוק עברית די פשוטה, 2 חברי מועצה, גזבר, אין לי בעיה שהגזבר יהיה, מנהל מחלקת רווחה יהיה, יועץ משפטי יהיה ו2 חברים. אנחנו נצביע כחברי מועצה, מי 2 נציגים חברי מועצה, עד פש ועלי, אני מצביע בעדה. גם אלי יצביעו כנראה בעדה. אתם רוצים לעשות הצבעה? בואו נצביע. שייתן חוות דעת שמה שאתה אומר זה נכון, אנחנו נתקדם הלאה. בואו נשאיר את זה, נלך הלאה. בואו נחזור אחרי זה. אוקיי. אתם רוצים לחכות? נחכה. עם הוועדה הזאת נחכה, עד שהוא ייתן חוות דעת.
ועדה למאבק בנגע הסמים. 4 חברי מועצה לכל היותר, ככה כתוב בחוק, שאחד מהם ייבחר על ידי מועצה שיהיה יושב ראש. אוקיי. كت باي يشوف روشو ها؟ راباش بدش حاجة على السنة بدش فيها منير منير هارون ومنير בסדר. ועדת ערר על קביעת ארנונה כללית, זה בדרך כלל גם כן, זה עורך דין ושני נציגי ציבור, כתוב בהגדרות, נדחה את זה לדיון הבא, אין לנו כרגע. ועדת מכרזים. כמה חברי מועצה בוועדת מכרזים? 5. בסדר, אז מה לנצ'י כיושב ראש? פאש ונדל. אהרון ומוניר חברים. את יושב ראשה? נדלצ'יק. ועדת רכש ובלאי זה הרכב קבוע. ועדת תמיכות הרכב קבוע. ועדה להקצאת קרקע במבנים הרכב קבוע. יש לי שאלה לגבי הוועדות המקצועיות. היום. ועדות מקצועיות מתכנסות, מחליטות החלטה. החלטות שלהן אמורות לעבור אישור מליאה, או שהן מחליטות ואין על זה... תלוי. נגיד בתמיכות כן. תמיכות, קודם כל צריך לאשר את נוהל התמיכות, יש החלטה, אחרי זה חוזרים למליאה, המליאה זאת שמאשרת את התמיכה כי יש עניין תקציבי, אבל במבנים לדוגמה זה לא. יש תבחינים למי מותר ואיך מותר, לא צריך להחזיר את זה לאישור המליאה. זה מאוד משתנה מוועדה לוועדה. ועדה למיגור אלימות. פה מבחינת ההגדרה החוק, היה ראש המועצה, היה סגן שלו, צריכים להיות, ועוד 2 חברי מועצה. מוגדרים שם מי נמצא שם מכל בעלי תפקידים של המועצה, מנכ"ל, מנהל חינוך, קב"ט, רווחה, עיר ללא אלימות, מש"ק יישובי ו2 חברי מועצה. آدم كويس علي حط كويس يعني هذا شركاري عدو عليها عدو. אורי ארן, אדוני על ידה. ועדת בחינה למינוי בכירים. זה ועדת חובה ברשויות מקומיות? למינוי של בכירים כן, שינו את התקנות. מה שאני ראיתי, שקראתי ותקנו אותי, זה מינוי מנכ"ל בוועדות מקומיות. מנכ"ל ומהנדס וגזבר ומנהלת מחלקת חינוך, כן. השתרקת עדן סעידה זה ועדת חובה ברשויות מקומיות. שיפנה אותי לסעיד. בסדר? אני אתן לך, אבל אם תרצה הרחבה... אני רוצה לראות את הסעיף, בינתיים משתלבי צבא שם, זה נאצ'יק ובס. עוד שאלה, מה שהם מחליטים ועדה למינוי בכירים, מביאים לאישור מליאת מועצה? לא. אחרי זה מקבלים כעדכון, לא בהצבעה. ואריס לא מוסתר סעיף, בסדר? כן. אוקיי.
יש לו גרה אושר ועדות חוב אחר, עכשיו ועדות רישות. ועדת בטיחות בדרכים. הרכב מוצע הוא מה שאנחנו כתבנו, אפשר לשנות כל מה שכתוב בוועדות רישות, את כל ההרכבים שיש, אבל מי שחייב להיות מבחינתנו זה עילו לא אלימות, קב"ט, מהנדס ומנהל חינוך, כמה חברי מועצה שרוצים יכולים להצטרף לזה. עלי חסד, מנהל זאתי חסד, נציגי ציבור כמו שאמרנו בדיון. אדם עדנן מבחינתנו. ועוד הצעה, יש לי הצעה כמובן, יש מה שנקרא גם ועדת ביטחון, אז אין ועדת ביטחון בכפר כמא כי אין לנו משמר אזרחי. אנחנו רוצים ממש שהבטיחות בדרכים יבוא, נקרא לזה גם ביטחון. אפשר לשלב, אפשר לשלב. יהיה ביטחון ובטיחות בדרכים. אין בעיה. ועדת ספורט. עלי חסד. אנחנו קובעים שיהיו 3 חברי מועצה? 3 חברי מועצה. וכמה נציגי ציבור? נציגי ציבור 2. אז אנחנו רוצים להצביע שיהיה 3 חברי מועצה, 3 נציגי ציבור. התנגדות, הרכב מוצע זה 7 חברים. נציג ציבור כסף פיים. מוצע. זה ברוך זה צריך להוסיף, שיהיה 9. נוסיף עוד אחד מבחינתי, עוד נציג ציבור, שיהיה 3 חברי מועצה, 4 נציגי ציבור. יבן. ממוצע. לא חייב, 3 חברי מועצה. אז אני אומר, מוניר, אני רוצה להציע שיהיה 4 נציגי ציבור, יש מספיק ציבור בכפר כמא. אנחנו רוצים להצטרף, פעם נצטרף 5, מה זה לא מוצא. רגע, כאן תשב ראש. פשע. אדם עדנן חבר שמה, אז מנהל מחלקת ספורט, מתנ"ס ו4 נציגי ציבור שיקבעו בהמשך. ועדת דת זה בדרך כלל נציג כל חברי המועצה, يعني 9, או נציג שלהם מהציבור. يعني צריכים להיות לפחות 3 חברי מועצה, היתר כל אחד יכול לשלוח נציג, לא חייב להיות הוא אישית. זה יושב ראש של ספייס. יושב ראש של הדת ספייס. אדם חטופאי יושב ראש בספייס. علي شوقن سكرتير المؤسسة. אדם חטופאי, עלי שוגל. בשביל ההגינות אני אגיד משפט פה. נכון שאתם רוב כרגע יכולים להחליט מה שאתם רוצים כיושבי ראש, בס מונירה כסיעה חייב לקבל סיעה לפחות ועדה אחת שהוא יהיה יושב ראש. יש ועדות אחרות שלא... ועדות אחרות, כל הוועדות שרציתי קיבלתם. לא לערבב בין דברים. יש ועדות ליבה ויש ועדות של הזה. ועדות מכרזים, ועדות חינוך, כל הוועדות עם הליבה, אנחנו רוב ניקח את הכל, תשאירו. בטח ש... קודם כל טכנית אי אפשר. טכנית אני יכול להגיד לך שלא אפשר, אני אגיד לך למה. אם יוצאים מנקודה... לא. טכנית אפשר שיכול יושבי הראש הצבעה שונה? לא, זה לא עובד ככה, יש חוק הסעיפים, זה לא עובד ככה. חשבו את העשרה 5 זוכרם, אי אפשר, לא צריך לעשות ישיבה אפילו. תשבו בבית, תקבעו את כל היושבי הוועדות, תבואו תצביעו בכלל המועצה. فاهموا قبلكم يعني تكنولوجيا زبري ما بقول 10 سنين طلعت ما كشور خلاص روقوا مني عزوز انت بيرشتيوت بس مش تمام تمام عشان نحن نصيبك كل خوكي خمسة ما אתם לא יכולים להצביע על היושב ראש של כל הוועדות ולקחת صف الزاق وزر اخرى كل الزاق ويقر انت لا יכול להחליט מה אנחנו נעשה, בסדר? בסדר, כל שעה מגיע לנו להיות יושב ראש באיזושהי ועדה. תשאיר החוק. איפה זה מוכר בחוק? יוצא לכם ככה. בסדר, ועדת דת ככה החוק.
لا مدير القسم فايت كان لا ועדות חלוקה לפי סיעתי. לפי סיעתי לפי סיעה, אז יושב-ראש קובעים במליאה. נגע בסדר. בסדר. אז בסופו של דבר אז נעשה את המלאי, כמה יושבי ראש לקחתם וכמה הלכו לסיעות אחרות. בסדר, שתו כולם עכשיו בואו נראה כמה כל סיעה הלך. אנחנו יכולים לספור. עכשיו אני רוצה לדעת אם בחוק יש הגבלה כמה ועדות אני יכול להיות קופש או רדיו או... אין הגבלה, אבל צריך להיות חלוקה סיעתית. הרכב הוועדות צריך גם להיות ביושב ראש. סיעתי. גם ביושב ראש. אה, בוא נסיים עם כל הוועדות. עכשיו, חברי מליאוכת זה אני רציתי להדגיש. בוועדת דת. אוקיי. נציגי ציבור כאן לישיבה הבאה. לא צריך להביא אותם לישיבה, נעשה את זה בסוף, תעבירו למנכ"ל את כל הרשימה של הנציגי ציבור. ועדת מלגות, שני חברי מועצה, מנכ"ל, רכזת השכלה גבוהה ואחד נציג ציבור. בסדר, אז אנחנו מציעים הוראה שנשנה את ההרכב. איוה. יש 3 חברי מועצה, יהיה מנהלת מחלקת חינוך או רכזת השכלה גבוהה, ויש 3 נציגי ציבור. לא צריך שמנכ"ל שם. בסדר, הצבענו? זה ההרכב יהיה. דהיזה, שנייה אחת. חוואי הרכבה. הרכב מוצע 3 חברי מועצה, מנהל מחלקת חינוך או רכזת השכלה גבוהה, ויש 3 נציגי ציבור, זה 7 חברים. אוקיי. קיבלתי בקשת נזזי ועל חלקה. طيب. אהרון יהיה נציג שלנו. ועדת חינוך. הרכב מוצע 6 חברים. מנהלת חינוך, נציגי ועד הורים יסודי וחטיבה, 3 חברי מועצה. אז אנחנו רוצים 3 חברי מועצה. כן. אנחנו רוצים או שנגדיל ל5 חברי מועצה כדי שייצאו לכל הסיבות, ואם זה נשאר 3 חברי מועצה, אז כל חברי מועצה זה נצ'יק, נזזי ועלי חטיבה. או שנגדיל ל5 ואז יהיה ייצוג סיעתי למי שרוצה. נגדיל ל5. בסדר, ומשם אני מתעקש להיות יושב ראש. חטא ורע. לא, ספציפית פה אני מתעקש. פה אם אני אכנס לדקויות אתה לא יכול, בס אני מוכן לבטל לך. למה אני לא יכול? כי תקרא את החוק. בוא נקרא את החוק. תקרא, לא יעזור לך, תקרא את החוק, נצ'יק, תקרא את החוק. כתוב ראש המועצה. לא נכון בעיריות. אין הגדרה במועצות. אין הגדרה, זה הדבק יום המועצה. אם ילך ליועץ משפטי, אני הייתי. ועדת רשות זה כאלה. בסדר? ועדת רשות, אנחנו קוראים את ההרכב. אז אוקיי, אז לאט לאט עכשיו, בואו... לא חשבתי שאני טועה, איך אומרים, החוק כתוב בהגדרה. אם אני טועה, אני אגיד שטעיתי. אני קראתי את החוק. ועדת רשות ברשויות מקומיות. שני חברי המועצה הנוספים. אדם ראה הרונה. ועדת תרבות. ועדת תרבות כספים. הרכב מוצע 3 חברים הבא, 3 נציגי ציבור. ועדת תרבות תנגה, אנחנו רוצים שיהיה מי שמטעם המועצה זה מנהלת מחלקת תיירות, מנהלת מתנ"ס. שלושה חברי מועצה, פאש נצ'יק כסף. נציג ציבורי מועצה. נציגי ציבור. מוניר פה יהיה חבר מועצה השלישי. חט שישו יושב ראש. ועדת רווחה. ועדת רווחה כספים. אוקיי. אתם חתכולי כסף, 3 חברי מועצה הבא. איוא. מי נציגי ציבור ומנהלת רווחה.
פה רשמנו שניים, אבל אפשר לשנות את זה. בסדר. כמה שניים רשמנו? כמה רשמנו? רשמנו שתיים, אבל אם יש לכם שתיים, אנחנו נוסיף אחד ושלוש. נציגי ציבור. ועדת רווחה נציגי ציבור. כסף לה. כי יש פה דברים החוק אוסר שיהיה נציגי ציבור? החוק לא אוסר, אף פעם לא היה דבר כזה, אפשר תמיד להכניס, אבל עדיף ברווחה לא להכניס. כרגע בסדר, נשקול כרגע שיש 3 חברי מועצה. אנחנו שבעה, נשקול בדיון הבא אם נכניס נציגי ציבור. בסדר. זה הוועדות שכרגע... אנחנו רוצים להוסיף עוד ועדה. תרש. ועדת נוער חי. ועדה חדשה. סייסה? ועדת נוער. אוקיי. הרכב מוצע 3 חברי מועצה, 3 נציגי ציבור. מלזזי ועלי חטיפי. עוד פעם. 3 חברי מועצה, 3 נציגי ציבור. אם יש למועצה מישהו שמתעסק בזה, כמובן שלא נציגי שייכנס, להפך. או מישהו מהמתנ"ס. מנהל המתנ"ס, בסדר, אוקיי. שיהיה מנהל יחידת נוער, אז הוא ייכנס גם כן. מלזזי ועלי חטיפי תסתיר כחברי מועצה, ויש עוד אחד משהו. אדם גורחת יהיה השלישי. עוד פעם. מלזזי ועלי חטיפי. זהו. לגבי הוועדה שדילגנו, כי ראינו את זה, לא ידענו מה התשובה, אתם יש לנו תשובה או ש... أنا خلاص ועדת הרבות? أنا فوت مش سفر شيء جاوبين كلام הרכב הוועדה שני חברי מועצה אשר אחד מהם לפחות חבר בסיעה שאינה מיוצגת בוועדות ההנהלה. זה הדבר שביצוע אחר. בסדר, לא, אנחנו לא מה אמרנו נגד זה. שני חברי מועצה. בסדר. אחד מהם يعني هنهلم كتير أضرار كان هلم كم سعر يعني בסדר, אז אנחנו לצורך העניין, 5 פה בוועדת ההנהלה, נכון? يعني סיעה אחת, יש פה סיעה אחת, יש פה עוד סיעה. مرسخوا אין הגבלה. הדבר הזה זה לפי החוק. אוקיי. לא, הסדר לפי תקנות הסדרים במשק המדינה מארנונה התשנ"ד 1993. זה כתוב. יש אפשרות חוקית להגיד... אתה לא יכול. זה מה שאתה אומר. יופי, יש הגבלה שזה יהיה נציג מהסיעה הזאת ונציג מהסיעה הזאת? אין הגבלה כזאת. אחד, הנהלם כמסנר. הגבלת זה הכל, ששניהם לא יהיו בהנהלה. לפחות אחד מחוץ להנהלה. לא בוועדת הנהלה הנהלה. מפשטים. לא בוועדת הנהלה. אנחנו, זה מה שאנחנו מציעים. רוצים לעשות הצבעה, נעשה הצבעה. לא צריך לעשות את זה. תדעי סואל סי. שניהם חייבים להיות מחוץ להנהלה? ככה כתוב? לא. לפחות אחד מהם. לפחות זה לא אחד אומר ששניהם צריכים להיות. בסיעה שאינם מיוצגת. واليتسوق أنفس كيف זה לא אומר שמישהו בוועדת הנהלה גם חייב להיות שם. לא משנה. פרשנות, צריך לבדוק את זה. אז בוא נפנה מבחינתי, אם אתם לא נותנים תשובה ברורה, נפנה מישהו אחר שייתן תשובה. בסדר, הוא יצטרך לבדוק את זה. שאין הגבלה يعني هو إذن قرش أنه يديروا كاخ יש איזון, אדם, יש איזון, סיעה וסיעה. נציג. بس هنهلك كحمل חוות דעת משפטית מסודרת כחלק קודם, אם זה יעמוד בצורה כזאת, זה יהיה מה שאתם אומרים. והאימן כתוב מונח. גערם כללי. הרי יש פסיקה בכל הדברים האלה, זה לא רק מה שכתוב בספרים. אז מה שיש פסיקה, אנחנו נכבד את הפסיקה. בדיוק. אוקיי, אני מאחל הצלחה לכל הוועדות. אני מקווה מאוד שהוועדות יהיו עזר להתנהלות של המועצה ולמען תושבי כפר כמא. רגע, לפני שנסיים, יש שאלה על הגישה שלה לפרוטוקולים, כמו שיש פרוטוקולים של הישיבות מדינה. פרוטוקולים של לא ועדות. ועדות. מה שהיה בטח. בשנה האחרונה. הכל מופיע? אני מניח שכן, אם לא, אנחנו נעשה בדיקה עוד פעם. אפשר פגישה. זה לא פתוח לציבור, אני חושב, ועדות. פליפליש בקיצור, אם יש... אין, אתה מקבל מועצה בטח שיכול לקבל גישה לפרוטוקולים של ועדה. עכשיו,
המשימה הבאה שעומדת לפני המליאה, חוץ מהעבודה השוטפת, אנחנו צריכים להתחיל לעבוד תהליך של אישור תקציב. יקבלו לוחות זמנים מסודר אחרי החג בדיוק, תלוינו על איך עושים ומה עושים באיזה שלבים, וזה המשימה שאנחנו צריכים לעמוד בה. אני מקווה וככה אנחנו נצא לדרך חדשה. ברמת יפית, לילת חדש יפית, אני רוצה לאחל לכולם חג שמח. كوين دسكو بريار حم تينت مازي بشغل كوين قابل يشنو شلون دسكو كمجيت حم تيتلاون مش يسكو كمجيت أريد حيفي غبسو لا تمو كوزا كيري وا نحن برسالنا نحن برسال بإخراج من الناس تقدر يشتغل زمان يدبر عزل אני רוצה כבר להגיד בצורה מאוד ברורה, שאנחנו נעשה מדיניות קוינגר במועצה הזאת, ויסלח לי על הגזבר, בסדר, לא מתוך זה, אנחנו רוצים לעשות מדיניות, לגבש מדיניות, מבחינתי להצביע, בסדר, שהמדיניות תהיה הוראת קוינגר הפוטרנג'ית. כמובן, לסגורה כחנה שהוא לא עומד בקריטריונים, שהוא לא עומד בתנאים, זה אני לא מכוון לזה. بس מבחינתי הוראה, קודם כל, אני אומר פרסומי הפרסום צבאי, כל תפקיד, כל, אם זה בכיר, אם זה לא בכיר, לא משנה, גם כל מהראש. אין בעיה. נפה מצב הערב זה רשתה. בוא נשים על השולחן יעד. הערב נפה מצב זה רשתה. תראו אוטומטי כולל, בואו קוניתי את זה. تعاون انت من العمل لا تصلحات تصلحات לגבי מכרזים כמדינה, צריך לתאמן עקרון השוויון, זה הנכתוב ברדירקט, כזה פורם יספרתי כל פאקסט, ארכם נתארו, שוויון שהוראה כל עוד הוראה הוא לא נופל מהדרך הגבוהה. נאצ'ק, מודעה, שיירשם. לא, אין בעיה. הבקשה שלך נשמע בפרוטוקול. שיירשם. בסדר. לא, אין בעיה. אני לא אמרתי שאתה מפחד. בשביל שיהיה לזה תוקף. לפי חוק אין בעיה. אתם משתמשים בזה כל הזמן לפי חוק. בס לפי חוק הוראה, סיכויים מודחת סיכויים. אין. תנסמה, נעבור את הגשר ונחצה אותו ביחד. המצב פשוט, המצב שאנחנו עושים מכרזים, בסדר? תיקויקה תרת שחורה מסיבות כאלה ואחרות, ובסוף הוראה ממונים כתיאורה כתרפוז'ו. יחד אנחנו מסגר לחסר. בסדר, אין בעיה. אוקיי. חייפי רבסו.